מדרג את 10 החברות שהכי שווה לעבוד בהן בישראל. בואו נתחיל. מתחילים לאט בתחום הפיננסי והבנקאות. במקום העשירי, בנק פועלים. טלר מתחיל, יקבל בין 12 ל-18 אלף שקלים, במידה ויתקבל וימצא מתאים. במקום התשיעי, מחליפים תעשייה, כימיקלים ודשנים. אם תתקבלו לכימיקלים ישראל, עובד מתחיל, עובד במפעל, יתחיל במשכורת של 15 ל-20 אלף שקלים. כמובן שזה הכל מלווה בתנאים אסטרונומיים, מבצעים, הטבות, ועדי עובדים, חברות וכו'. במקום השמיני, זה הולך לכיוון הזה, ההייטק. אנחנו מדברים על מערכת סאס שנקראת monday.com, ואם תתקבל לשם ברמה הכי פשוטה של נציג תמיכה, תקבל בין 20 ל-30 אלף ש"ח בחודש. במקום השביעי, פס הייצור הביטחוני של מדינת ישראל, אלביט. אם תתקבל לשם כטכנאי אלקטרוני או מפעיל קו ייצור, גם תקבל בין 20 ל-30 אלף שקלים עם הטבות ותנאים אסטרונומיים. במקום השישי, לא הכרתי שיש פה סניף בישראל של החברה הזאת, Applied Materials. אם תתקבל שם כעובד מעבדה או כטכנאי אלקטרוני, השכר שלך יתחיל בין 25 ל-35 אלף ש"ח בחודש. במקום החמישי, שוב מההייטק, סייבר. אם תתקבל לחברת צ'ק פוינט כנציג תמיכה או בודק QA הכי פשוט שיש, תתחיל בשכר של 25 ל-35 אלף ש"ח. שווה להיכנס לצ'ק פוינט. במקום הרביעי, איך אפשר בלי תעופה וחלל במדינת ישראל? אם תיכנס לתוך תעשייה אווירית בתור טכנאי ייצור, חרט או עובד ייצור, תתחיל במשכורת בסיסית של 35 אלף ש"ח. במקום השלישי, יש פה כבר דרישה, כמובן מתחום ההייטק, רשת החיפוש הגדולה ביותר בעולם. אם תהיה שם סטודנט להנדסה ותתקבל, תקבל שכר התחלתי של 32 ל-58 אלף שקל, גוגל ישראל. איזה מעצמה. במקום השני, כמובן מתחום ההייטק, מערכת החלונות המפורסמת בעולם, מייקרוסופט ישראל תשלם למפתח תוכנה ג'וניור, ממש ההתחלה של ההתחלה, בין 50 ל-54 אלף שקלים בחודש. ובמקום הראשון, אם תתקבל כמהנדס תוכנה או חומרה הכי מתחיל שיש, לחברת ההייטק המתפתחת בתחום ה-AI, לאנווידיה ישראל, תקבל בין 80 ל-90 אלף ש"ח שכר התחלתי. מי שמעניין אותו תכנים מהסוג הזה שיעשה עוקב, מי שלא שתנשור לו האצבע, תרשמו כאן בתגובות איפה אתם עובדים ואיזה חברות חשבתם שיהיו כאן ברשימה, ואנחנו ניפגש בדירוג הבא.